זה פנחס, פנחס הוא בא מקרבות מכפר מזרה. אני חילצתי אותו מתוך מכולה נעולה עם מנעולים, באנו בלילה עניינים. הוא חצי מהורי שלא משותק. זה כלב שמבחינתנו חי איתנו לנצח, פה אף אחד לא מסתכל עליהם. הם חומלים עליהם ומרחמים בזכות אנשים מהמקום הזה קיים, אבל לא יקחו אותו לבית, זה תיק. אבל הוא גבר, אתה תאהב אותו. בזמן שיובל מסביר ליוסי על פנחס, קבלו נתון מרגש. הפעם האחרונה שנלקח כלב מכלוב יחיד הייתה לפני 8 חודשים. שאר האימוצים היו גורים או ילדים מלהקות החווה. הגיע זמנך! כן, כן! באים אליי אנשים ואומרים לי, תשמע, יובל, אני באתי לחוות הצלה הזאת, אבל אני רוצה כלב שמסתדר עם ילדים, כלב שמסתדר עם כלבים, כלב שמסתדר עם חתולים, כלב שישב איתי בים וסבבה ולא יפריע לאף אחד. ויש את זה שבא אומר לי, תן לי להציל איתך כלב. אני בא לבן אדם כזה ואומר לו, אוקיי, אין בעיה, אני אתן לך להציל איתי כלב. זה אומר שאתה מקבל עכשיו כלב שימות עליך, אבל על הסביבה, על הסביבה החייתית לא, על האנשים, אתה לא יוצא מפה עם כלב שלא אוהב אנשים. אין דבר, ילדים, תינוקות זה, אין דבר כזה, לא יוצא מפה. בעצם חנוך היום מתנדבת הגיעה לקחת אותו עד יהוד מהחווה למומחית עיניים, כמו שאתם יכולים לראות. נכון, היה לו קטרקט בעין אחת מאוד חזק, והפחד שלי, שכמו אצל איסי, זה יפגע בעין השנייה גם. אז אמנם הגיל שלו והכל, אבל שאנחנו רופאים אליי המומחית הזאת, שתגיד לנו מה לעשות בשביל שזה לא יפגע בעין השנייה. מתנדבי הסעות למרפאות או בתים עוזרים לנו לחסוך המון כסף לעמותה. ובתוך כל החיים המיוחדים האלה בחווה שלנו, רצינו לומר תודה גדולה עליכם, מערך המתנדבים והמתנדבות שלנו. עזרו לנו להמשיך. החורים האלה שבקיר זה אושר עשה. אושר הנפיוף והאורז שלנו, תרתי משמע. תחלופת החומר בחווה גבוהה משלל סיבות, הילדים היא רק אחת מהן. במדידות של ימי הביניים. עובדה, זה עובד. זה בימי הביניים זה עובד. מת על המיוט. זה כמו התוכנית הזאת של השיפוץ בתים, איך קוראים לזה? שמחזירים אותם אחרי השיפוץ הביתה. אה, בבקשה, תראו. איזה הפתעה. וואו, אנחנו לא מאמינים. איזה שינוי. הופה. אביטל יא קטן. עבריין, עוד איך הוא מחכה. תמיר? קופסלים. אין למה, כולם רוצים את הסנדוויץ', רק היא רוצה את המחסה.